הרבנית, ימימה מזרחי. ערב טוב, ליטל, ערב טוב. ערב טוב לך, הרבנית, מועדים לשמחה. גם לך, ואת יודעת, הם שרו פה, המתוקים האלה, תורת תמימה, ויש משהו תמים מאוד בערב הזה, משהו של פעם, זה עושה טוב על הלב. נכון, משהו טוב על הלב, וטוב שאנחנו יכולים ככה להתכנס סביב שמחות, גם אם הם מרחוק. נכון. אז אני חייבת לשאול אותך, הרבנית, אנחנו בתקופה שאנחנו מצווים בה לשמוח, חג הסוכות, חג של שמחה, אוטוטו שמחת תורה, בימים כתיקונם, אנשים רוקדים מסביב לספר התורה, שמחה מאוד גדולה, איך מצליחים בכל זאת למצוא את המקום הזה של השמחה בתקופה הזו? שאלה מדהימה, לאנשים יש דאגות כלכליות אדירות, דאגות בריאותיות שלא נדע, זמן כל כך כבד, מה מצער אותנו? מה הסיבה של העצב הזה? לא בחרנו. היינו קוראים לזה בעולם המשפט פורס מז'ור, איזשהו כוח עליון שפתאום גרם לנו להיות בנסיבות שבהם לא בחרנו. ולכן, לבחור עכשיו בשמחה, זו בערך החירות היחידה שנותרה לנו. וזה עצמו עושה כזאת שמחה, כן. של ניצחון של הנסיבות. כי אני מחליטה לשמוח רק מבחירה. נכון. מבלי שיש איזושהי סיבה לשמחה, וזו השמחה הכי חירותית שיש בעולם. אני זוכרת שאת יודעת, קראתי לא מזמן, הרבי נחמן מברסלב אומר שגם אם אתה לא שמח, אבל אתה עושה את עצמך שמח, או מתאמץ להיות שמח, גם אם ממש קשה לך, זה גם סוג של עדיף, עדיף, עדיף להיות במקום הזה. אמרת עכשיו סוד מדהים, כי הנסיבות עשו אותנו. את יודעת מה זה לעשות את עצמך? To make yourself שמח, זה משהו שאתה עושה בעצמך, זאת יצירה. בתקופה שבה היצירתיות מושבת, אתה יודעת, פחדתי לבוא לכאן ליטל. 3,000 כיסאות, זה כתוב בתהילים, כי שם ישבו כיסאות. פשוט להופיע בבנייני האומה, עלה לי גולה בגרון. אבל כשאת בוחרת בחירות הגדולה הזו, לעשות את עצמך, אני לא אתן לנסיבות לעשות אותי. I will make myself. כן. ויש בזה חירות מהממת. כן, אני רואה שיש לך עוד משהו להגיד. נכון. רצית להוסיף עוד משפט, קדימה, קדימה. אבל אם לא תפסיקי אותי, זה יהיה... אני מתמוגגת מכל מה שאת אומרת, גומעת בשקיקה. החירות הזו היא הכותרת של הערב הזה, האושפיזין יוסף. יוסף היה אדם שיכול היה בקלות לפרש את נסיבות חייו בצורה הנוראה ביותר. שנאת אחים שאין כמותה. מוכרים זה את זה. מדברים זה על זה בצורה מחפירה, כמו שאנחנו רואים היום. נכון. ויוסף, בפרספקטיבה של בחירה ושל פרשנות, הופך את שמו לפיוס. וזה אותן האותיות. הערב הזה מצווה עלינו צו פיוס ומהר. פיוס זה עם זה, פיוס עם נסיבות חיינו, לא מפני שהן נחמדות, מפני שאנחנו בחרנו לעשות את עצמנו, כמו שאמרת. כן, אין ספק גם שהכיתוב הזה, שהכיתוביות הזו גם מעצימה וממשיכה את המחלה ואת המגפה הזו להימשך עוד ועוד, ההתגודדויות, ההפגנות, הכיתוב הזה רק מרחיק בינינו ורק מרחיק אותנו מהאור בקצה המנהרה. זה כל כך נכון. ההרחקה שנכפתה עלינו, אסור שהיא תהפוך לריחוק. היא צריכה להפוך לגעגועה. ונדמה לי שזו השליחות עכשיו. להתגעגע לאלה שאנחנו לא רואים. להתפייס איתם. צו פיוס גדול הערב הזה. יוסף הצדיק מרחף פה עם בכייה של אמא שלו רחל, שאומרת, ילדים, תפסיקו לריב ועכשיו תעשו את עצמכם. כן. למה כל כך חשוב לשמוח דווקא בחג הסוכות? מפני שאנחנו עומדים לצאת מהחיבוק העוטף הזה של החגים, חודש אלול, ראש השנה, ופתאום הכל מתפזר ועומדת ההושענה, הערבה הזו, שהייתה נראית בימים כתיקונם אישה חזקה מאוד, מפני שהיה פה לולב מאוד זקוף שתמך בה, והדס הזה הקשיח, ופתאום בסוף החגים, כשמוס...
זרות הטבעות ונשים מרגישות כל כך לא עטופות. אני חייבת הצדעה ענקית ליטל לנשים של הזמן הזה, ענקית, ענקית. מפני שהנשים מכתיבות עכשיו וייב, ואני רואה את זה בצורה, לא סתורים ביידיש וייברס, הן מכתיבות את הווייב בבית ובארץ, מתעקשות להרים את הכל למקום גבוה יותר, וכשהכל מתפזר אחרי החגים, הכוח האוסף הזה שיש לנשים ולבנות ולאימהות ולאחיות, הצדעה ענקית. הצדעה ענקית. לא נותר לי אלא להסכים עם כל מילה שאת אומרת. רבנית ימימה מזרחי, תודה רבה לך. מועדים לשמחה. ותמשיכי בנועם, בצניעות ובעדינות הזו. את מהממת. תודה רבה. תודה.